אז מה קורה חברים, היום אני ושיילי הולכות לעשות סרטון מחבואים בבית שלי. אז כן, בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל את המחבואים. דרך אגב, אני גם מצלמת לערוץ שלי, קוראים לו מורן כחלון באנגלית, אתם יכולים לכתוב ולעקוב אחריי בבקשה. זה סמל של אוטם בצבע סגול. אז וגם אחות של רוני איתנו. מאור, תגידי שלום. דרך אגב, גם אחותי משתתפת איתנו, אז יאללה, בואו נתחיל. בין השלישייה. אוקיי, אני לא סופרת. מספריים, מה מנצח? בין השתיים, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. יש! אני סופרת? לא, מאור. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, בואו. לא להציץ. מאור ועד 40. רגע, מומי, אני אצלם. ואז הם יראו איפה אני מחפשת. סבבה, זה משנה. ותסיים פה. אוקיי, אני מסיימת. אוי, שיראו אותי גם. אני ושיילי מתחבות ביחד, כי חייב להתחבא ביחד. לא בארון, זה לא יציב, אנחנו יכולים ליפול ולמות. ואת לא רוצה למות היום? כן. אז בואי לשם. יש לי רעיון טוב. אני אתחבא פה מאחורי הדלת. אז מה? אוקיי, דקה. דקה אני אחזור לכם. סטלה. אוקיי, אז מאור מצא אותי. עכשיו רק ראיתי פשוט כזה. כן, עכשיו רק צריך למצוא את רומי. רומי אמרה לי מראש שזה לא מקום טוב. נראה לי או בסלון או במטבח. לא יודע. לא. תראו, יש אוקיי. בואו. נחפש בחדר האחרון. היא לא בטלוויזיה. וגם למה שתהיה שם. למה שתהיה לזה? אוקיי, היא לא פה. יש רעיון. אמא, ראית את רומי? נראה לי היא הלכה לחדר האחרון. אין לי שמץ של מושג ואני גם לא יכולה לגלות. כי אחרי זה זאת תהיה רמאות, נכון? חיפשתי בחדר הזה ובחדר הזה. בינתיים תחשבי טוב, איפה רומי היית? אם היית רומי, איפה היית מתחבאת? מאיפה לי? תחשבי כמו רומי. אני חושבת תמיד כמו רומי. רגע, אני יודעת איפה רומי מתחבאת. איפה? תראו אותה איך היא מרוכזת, תראו אותה. נראה לי שהיא... תראו איך היא מרוכזת. רומי, רואים את השיער שלה. אתם לא מבינים, לא הבנתי, כי הולכת לפעול. ניצחתי. לא. אחד נתן של רומי ושיילי. ניצחתי. טוב, רומי ניצחה עכשיו. שיילי סופרת, אני ומאור נתחבאו ביחד. סבבה, כן, אני סופרת. אוקיי. אני אספור דקה ואני אחזור לכם. אוקיי, אז התחלתי לחפש ברחבי הבית. לחדר הזה אסור להיכנס כי אמא של רומי לא מרשה, אז פה הם לא. מצאתי את רומי. אני הולכת לספור עלייך. 1, 2, 3 של רומי. אוקיי. ספרתי על רומי. יאללה. רומי, ספרתי עלייך, הכל טוב. אוקיי, רומי התחבר שם. עכשיו אני צריכה למצוא אותה.
עכשיו אני צריכה למצוא את הקטנטונת השובבונית. מעכשיו לא מחפשות? את מאור. לא מחפשות. למי שמתחבא יהיה. אוקיי. עכשיו אנחנו נחפש את מאור. 200 רגע, מאור מעכשיו מי שמחפש יש לו טלפון. מי שמתחבא 1, 2, 3 של מאור ורומי. עכשיו מי שמתחבא יש לו טלפון. מי שלא מתחבא, אז מי שסוחר בלי טלפון. אז בואו עוד פעם. בין השלישייה אני לא סופרת. הם נייר מספריים, מה נוצר בין השתיים? 1, 2, 3 יאללה מאור. טוב, אז אני ושי בטלפון. עכשיו אני צריך לראות. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. טוב, אני התחבאתי פה בספה, אבל זה היה ברור שהיא תמצא אותי כי היא ספרה שם ואני התחבאתי פה, אז זה היה המקום הראשון שהיא הייתה מחפשת. אח של רומי בינתיים עסוק בטלוויזיה של דורה, אז כן. אוקיי, נראה לי מצא. איך אתם ככה? רוני ושי ניצחתי, כן! יאללה שוב? לא, אני לא סופרת עוד פעם. שוב. לא, אין לנו מספריים. לא, אי אפשר לעשות לנייר מספריים בשלישה. יאללה בואו. לא. אין לו. ונגמר. חייב.